מעבר צר בחנות, דלפק גבוה, מדרגות בכניסה, כל אלה שכיחים בחנויות ובעסקים במרחב הציבורי. שכיחים עד כדי כך שרובנו פשוט לא מודעים אליהם. בעלי עסקים קטנים ברחבי ישראל קיבלו לאחרונה ביקורי פתע של פעילים בעלי מוגבלות שדרשו להפסיק להתעלם מהם והסבירו כיצד אותם עסקים יוכלו להפוך להיות עסק נגיש. כתבה שהכינו ירמי ברנר וזאב שלב. אני מצטערת שאני מדברת איתך מבחוץ, פשוט אני לא יכולה להיכנס לחנות שלך. אדם שמעותק לכיסא גלגלים, שרוצה לערוך פה קניות, הוא נתקל בהרבה הרבה מכשולים. עבור אנשים עם מוגבלות, המהווים כ-20% מהאוכלוסייה בישראל, נגישות בסיסית למספרה, למכולת השכונתית או לבית המרקחת, מבדילה לא פעם בין חיים של עצמאות לחיים של תלות. אני בתור אדם לקוי ראייה, ברגע שיש מכשולים באמצע הדרך, אז ברור שזו סכנה. עד שנת 2014, כל עסק קטן יחויב להיות נגיש לבעלי מוגבלות, אך הפעילים מבינים שחקיקת חוק היא דבר אחד, ואכיפתו בפועל היא סיפור שונה לגמרי. ברור שבאמצעות פיקוח בלבד, באמצעות אכיפה של החוק, באמצעות תביעות, אנחנו לא נצליח לשנות את כל המרחב הציבורי בישראל. כפי שאתה רואה, יש לך מדרגה בכניסה לחנות. אני עוזר לו להיכנס, לא צריך להיות עם זה בעיה. זה יותר מכובד ויותר עצמאי לעלות ולהיכנס למקום בכוחות עצמך. אנחנו רוצים שגם לנו תהיה את האפשרות להיכנס באופן חופשי, בלי שיעזרו לנו, בלי שיגשו לנו, בלי שירימו אותנו, בלי שיעשו לנו טובה. היום אנחנו לקחנו על עצמנו לבוא לבעלי החנויות ולנסות לשכנע אותם לעשות את הדברים הקטנים האלה שאנחנו כן נוכל לקנות אצלהם. זו חוברת, יש פה הנחיה פשוטה איך בונים רמפה. בין אם מדובר בכניסה צרה מדי, דלפק גבוה מדי, מדרגות בכניסה או דלת קשה לפתיחה. מבחינת הפעילים, כל אזרח ובוודאי בעל עסק נושא את הדגל. כל אחד יכול לעשות שינוי בסביבה שלו. הם באים ומדברים בארבע עיניים, ממחישים את הבעיה לבעל העסק בנוכחותו. אבל מכאן אני לא חושבת שאני אוכל לצאת החוצה. כל מיני חטפים, שאם אפשר באמת... לעתים אפשר להגיע לתוצאה מיידית, מבלי לחכות עד שנת 2014, כמתחייב בחוק. עכשיו אנחנו מנגישים את החנות שלך לפי כיסא גלגלים, אז זה יהיה בדיוק במידות הנכונות. עוד לפני המגבלה להיכנס ולקנות בחנות, יש את המגבלה להגיע בכלל אל מרכז הקניות, שהנגשתו היא באחריות הרשות המקומית. כמעט כל המרכז הזה בנוי ממדרגות, משיפויים חדים. אם העירייה לא תעשה את העבודה הראשונה, שזה להנגיש את הרחוב ואת השטח הציבורי, אז גם אם החנות תהיה נגישה, אני לא אוכל בכלל להתקרב אליה. תיגש לעירייה, תגיד להם, אני רוצה שיהיה לי נגיש, אני מפסיד קליינטים. אנחנו רוצים שוויון, אנחנו רוצים נגישות, אנחנו רוצים שתהיה לנו אפשרות הבחירה, בלי שאנחנו נבקש שתעזרו לנו. במידה שאתם רוצים להנגיש את בית העסק שלכם, תוכלו להסתייע בחוברת ההדרכה שבאתר נציבות שוויון לאנשים עם מוגבלות.